יעקב, מפה מהצד לא לעשות. תצייר אבל שעות כאן כבר פה במצלמה. רשות בוראי ורבותיי, בשמיים, העולם אשר נמצא לו מצטב, וציוונו על המילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נמצא לו וציוונו להכניס ברית של אברהם אבינו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. השם נכנס, כך כנס לתורה, חופה ומצוות מעשים טובים. מצוות ומעשים טובים. יהיה יהודי. אדוני, אדוני, אין לך חלון, איך הבית והחץ לעיני, וחץ אל הערבים, וסעבו בשם שחטא מנקה. נוצר אצל אבינו, בשם שחטא מנקה. אדוני, אדוני, כשם שהכנסו לברית כן תכניסהו לתורה, לחופה, למצוות ומעשים טובים. אמן. עושה קידוש. סבא? עשה קידוש. תעשה. הוא אני, מה זה אני? תן לי את הנוסח. אני, אתה. תן את הנוסח. תמרים ארנאי, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני מלך העולם, בורא עצי בשמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידש הדין מבטן, וחוק בשערו ושם צאצאיו, חתם בעוד ברית קודש, על כן בשכר גואל חי. חלקנו צורנו ציווה לצידדו לזרע קודש יראות, ושחט למען בריתו, אשר שם בבשרו, ברוך אתה אדוני, בורא את הברית. אמן. תשתה טיפה כהן די. תעביר לו. תשתה טיפה, תן לאבא. תן לאבא ותן לסבא. אלינו ולאבתנו קיימת אל זה לאביו ומו ויקרא שמו בישראל. ליאור. ליאור. מזל טוב. ישמח האיש ביוצאך לצו ותגל אישה בפרי בטנה. כאמור ישמח אביך וימיך ותגל יוצאך ונאמר ועבור עליו וערך בבשר ודמי ואומר לך בדמי חיי ואומר לך בדמי חיי נאמר זכר לעולם בריתו דבר ציווה ללמדו אשר כרת את אברהם משרתו לישחק ויעמד זה על יעקב לכל יצחק בגדולם הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. ליאור בן שמעון זה הקטן גדול יהיה אלוהים מגדלהו כשם שנכנס הברית כך ייכנס לתורה, למצוות וחופה ולמעשים טובים בחיי אביו ואמו, חיי הסבתו וכן יהי רצון ונאמר אמן. שיר המעלות אשרי כל יראי אדוני אלוהיך בדרכך הגיע את כפיך כי תאכל אנשיך וטוב להרישך גבל פוריה בהרגדי ביתך בניך כשתילי זיתים סביב שולחנך כן יברך גבר ירא אדוני עמך אדוני מציון עורב וטוב ירושלים כל ימיך עורר בנים בניך שלום על ישראל ובנים בבניך שלום על ישראל יתגדל ויתקדש מרבה ותברא כותב על מפמחות האצבע וכלה ויקרא משיחי וחי יכול וימחול מחי יכול בעצב העגלה אז מה קרים ואמרו יתברך וישתבח ויתברך ותאמר נצא ודאו יתעלה ויתעלן שמי תקודשה ויכול אלא מכל וחתן שעדש בחתן נחמתה דמירן ועלמה ואמרו אמן יש למה רבה משמיה חיים וצבא ישוען נחמה שדבר רפואה גאולה זכר כפרה רווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן רוצה שלום במרומיו וחמה וצא שלום עליהם ועל כל עמו ישראל ואמרו מזל טוב חוק ישראל אמן מזל טוב מזל טוב מזל טוב עזוב עכשיו את הברכה, תגמור רגע, ייקח את הילד אחר כך. שיקחו את הילד תברך, לא עכשיו. רגע,